צריך להבין, הסוגיה הזאת שנקראת שלום בית היא סוגיה עמוקה, והיא הכרחית לבן אדם כמו אוויר לנשימה, כפשוטו. צריך להבין ששום דבר בעולם לא בא על חשבון שלום בית, בכל האופנים ובכל המובנים. זה ערך עליון אצל הקדוש ברוך הוא. האלוקים כשברא את הבריאה בתחילת המעשה ביום השישי, ויברך אותם, ברא אותם, בירך אותם, באיזה ברכה? פרו ורבו ומלאו את הארץ, ורדו בדגת הים ובעוף השמיים. אמר להם הקדוש ברוך הוא בפשטות, בראתי פה דבר אחד, אדם. האדם השלם זה אדם וחווה, אבל זה דבר אחד. אם את זה לא הבנתם, אתם לא נוגעים בקוצו של יהוד של תורה בכלל. לא בהלכה, לא גמרה, לא הלכה, לא משנה, לא מוסר, לא תפילה, לא כלום. אתה לא שם. ואם אתה אדם שדורש שלום בית, אתה בצדק דורש, ויש לך על מה לדרוש. למה? כי זה תכלית כל הבריאה. תיקח האלוקים ברא. אם יש לך עוד שאלות יותר עמוקות, הקדוש ברוך הוא יקרא לך למעלה ויענה לך. יש גם אופציות כאלה, אבל תבין את זה. טוב, לאחר שאנחנו יודעים פחות או יותר מה רב ערכו של שלום בית בסולם הערכים של התורה, נדרשים עכשיו להיכנס לחקירה מי הוא האחראי לשלום הבית. צדיקות, אתם שומעות? טוב, הגמרא בשבת קנ"ב עמוד א' אומרת, תשמעו את הגמרא. אמר לו רבי לרבי שמעון בן חלפתא, מפני מה לא הגבלנו פניך ברגל כדרך שהגבילו אבותיי לאבותיך? רבי יהודה הנשיא היה נשיא בעם ישראל. יש מצד עשה מן התורה להגביל את פני רבו ברגל. מחלוקת, זמן שבית המקדש קיים, לא קיים, רמב"ם אומר גם עכשיו המצווה היא מצווה דאורייתא. על כל פנים, רבי היה נשיא בעם ישראל, רבי שמעון חלפתא הקודש קודשים. בדרך הענווה אומר רש"י, רמז לו רבי יהודה הנשיא לרבי שמעון בן חלפתא, רבנו, למה לא הקבלת את פניי ברגל? ברגל כל אתם בני חיים באו אליי, לרבנו הקדוש, זכותו דגן מעדנו. אמן. ואתה לא באת. אז הוא אמר לו בדרך ענווה. ענה לו רבי שמעון בן חלפתא, וזה לשון הגמרא. שימו לב. אמר לו, סלעים נעשו גבוהים, קרובים נעשו רחוקים, משתיים נעשו שלוש, משים שלום בית בטל. זה התשובה שהוא ענה לו. ענה לו בדרך משל, זה חכמים גדולים, צדיקים, הם לא ידברו איזה שיחת חולין, כל דיבור אצלהם זה הכל צריך עיון, אבל אמרנו את התשובה באמת, למה לא הגעתי לך כבוד הרב? תראה, במילים פשוטות שלנו, אני זקן, כבוד הרב. אני למעלה מגיל 80, הרב אני זקן. אז אני רציתי לבוא לרב, להקביל פניו. אבל סלעים נעשו גבוהים. הרי פעם היו הולכים ברגל, בחמורים, בסוסים. תשמע, הרב זה קשה לי, תורח עדי אני מבוגר, קשה לי. קרובים נעשו רחוקים. אומר רש"י, מקומות שפעם הייתי נוסע מפה לאלעד, בשבילי הקטן עליי, כי הייתי יכול לנסוע גם למנהטן. פתאום נהיה לי בשבילי, חביבי, נסתובב פה לאשדוד, כבר נהיה לי רחוק. מבוגר, הבן אדם מתבגר, צדיקים. טוב, משתיים נעשו שלוש. דיינו, פעם הייתי הולך על שתי רגליים, היום אני גם יש לי מקל הליכון, אז זה כבר משתיים כמה נהיה? שלוש. ומשים שלום בית בטל. שימו לב. אומר רש"י במקום, עבר תשמיש, בטל. רבי ניסים הגאון פירש, עבר תשמיש. שימו לב, זוהי התאווה שהיא המעלה את השלום בית בין איש לאשתו. וכיוון שזה בטל, לכן לא באתי אליך. שואל הרב, מה זה נוגע לעצם השאלה? רבנו הקדוש שאל אותו, מדוע לא הגבלת את פניי ברגל? לאן לקחת אותי? מחילה. מדוע נקט רבי שמעון בן חלפתא לכאורה במילים שאינם לשון נקייה? אני עכשיו אכפת לי שאתה יכול להיות עם אשתך או לא, כאילו מה, לא,
תגיד לי, אתה זקן, מבוגר, הסלעים הם, לא יודע, גדולים בשבילך, המקום הקרוב נהיה רחוק, אתה הולך על מקל, מה, כאילו, מה? מה הולך, כאילו? איזה תשובה ענה לו? בהתחלה ענה לו תשובה נורמל, בסוף, למה הוא לא השמיט את מסים שלום בית בטל? אלא אומרים חכמנו הקדושים, שגילה לנו רבי שמעון בן חלפתא, שאלתי מקודם שאלה את רבי רונן הצדיק ואת שאר האברכים, מי אחראי על השלום בית? יש רק אחד. אתה יודע מה הוא? עבר תשמיש. זה הכל. עבר תשמיש זה הדבר היחיד שאחראי על השלום בית. ואם אצלך זה לא עובד כמו שצריך, מהצד שלך או מהצד שלה, לעולם לא יהיה לכם אהבה בבית, לעולם לא תהיה תורה בבית, לעולם לא תהיה פרנסה בבית, אני מדבר על דברים אמיתיים. ותשכח מחינוך הילדים, שזה עוד פרקים שנדעו עליהם בהמשך, חינוך הילדים מרחוק ממך והלאה קילומטרים. כי משים שלום בית בטל, רבי שמעון בן חלפתא עליו השלום, לא התבייש לומר לרב, הרב, הסיבה שלא באתי אליך, אתה יודע למה? אני לא יכול לעזוב את אשתי שנייה, אני כבר בן 80, ואני לא יכול להגיע לידי מה שצריך, כי אני מבוגר. ואשתי צריכה אותי כל הזמן שאני אתייחס אליה. כי כשהיה לי את השלום בית, והדברים עבדו אצלי בנורמל, יכלתי להיות איתה לפני שאני בא לכבוד הרב, שנאמר, הוא פקדת את נביך ולא תחתה. הייתי נמצא איתה מה שצריך, ואז יוצא לבית, יוצא אליך בדרכים, וכשאני חוזר, שוב פעם אני נמצא איתה, והכל טוב. אבל אני כבר לא יכול לצאת, הרב. חבר'ה, מי מדבר איתכם? תנאים מדברים. זה תנא. רבי שמעון בן חלפתא, למי הוא מדבר? עם רבי יהודה הנשיא, שעליו נאמר שמעולם לא הוריד יד בתחת הטבור.